שבת שלום לכם, גבירותיי ורבותיי, שבת שלום לקהל בבית, שבת שלום לקהל באולפן, איזה קהל נפלא יש לנו כאן. אני שמח מאוד להיותכם כאן אחרי חופשה קצרה של שבוע אחד. הערב יש לנו תוכנית, מה אני אגיד לכם? אין לי מילים. תקלו? אין, אתם רואים מילים? אין! התארחו כאן הערב האחד והיחיד, האיש שהדהים את כל המדענים בעולם, אורי גלר! גבירותיי ורבותיי, לרגל תקליט חדש, חווה אלברשטיין! שני האירופים שלנו, אלזה ונאים, שחזרו מביקור מרתק למקום בלתי יאומן, מערכונים, שירים, פקשושים, אבל לפני כל זה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה שמטרידה אותי הרבה זמן. מי פה מדבר כשהוא נמצא בשירותים בפלאפון? שתרימו ידיים. טוב, זה כל הקהל. כולם. אין, אנשים מדברים בטלפון מתוך השירותים. תגידו, זה לא חוצפה? בן אדם מתקשר למישהו כשהוא בשירותים ועוד משקר במצח נחושה. תראו. הלו. אורלי. מה שלומך, מודר? היה לי יום קשה. גם לך? תגידי, מה את עושה עכשיו? רואה טלוויזיה, גם אני חרה של תוכנית. לא, תגידו לכם. אתם מדברים בטלפון, אין לכם מושג איפה נמצא הבן אדם בצד הקו, בצד של הקו השני. תסתכלו, בבקשה. המקרה הראשון. מאמי. אוח, מאמי. יופי, פנצי, מותק, מה נשמע? לא עושה כלום, מה קורה? יש רק כרטיסים למשחק כדורגל? מתי? עכשיו? אני בא, בטח שאני בא. טיק טק אני בא. רק רגע, חכה, ביי. ויש גם מקרה כזה. שלום לך, עולם אכזר. איך התייחסת אליי ככה? הרסת לי את החיים. אוי, הלו. כן, דדי! מה נשמע מותק? מה שלומך? לא, אני בסדר. כן, שום דבר, אני בדיוק מתאבד עכשיו. כן, מה שלומכם? מה אתה אומר? חודש שביעי כבר? תגיד לי, הייתה לך טעות? לא הפסדתי מיליון דולר בבורסה? אתה ממש אידיוט, חבל שאתה מודיע לי רק עכשיו! ויש גם מקרה כזה. הלו, דורית? מה נשמע? זה בסדר, אני בעבודה, אבל אפשר לדבר. מה, את כועסת עליי? אבל מה אני עשיתי? מה אני עשיתי? אבל מה אני עשיתי? אתה רובינוב? אני רובינוב. חי, מה ענייני? אתה בארץ? גדול. איך היה? הלו. זה בסדר, דבר, דבר. מוריש, מה נשמע? הכל בסדר, מה? לא, אני פה, חדר ניתוח. מוציאים לי את הטחול, תכף מוציאים לי את הטחול. הנה, הוציא לי את הטחול, מה קורה? מי נמצא לך בחולים? לא תגיד לי מה שאתה בסדר בערב אני אבוא, רק רגע. רק רגע, חבר'ה, אפשר לדבר כולם בקחת, אני לא שומע, אני מוריש. יש דבר יותר אידיוטי, מזכירה אוטומטית. מה זה אידיוטי? פרס נובל בטמטום. שימו לב. קש! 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 קש!
עשינו משהו שגם את וגם אני לא נאמין מה עשינו. אוי, קריס קרטל, חיגוש! שמאמי! מה קרה בו? אני רוצה לחצר. נו, תגידי, מה עשית? נחשי. עשית שקשוקה? נכון, איך זה? לפי הרח. אמר, יו. איזה חושי שאתה מבין. איך את קולטת את זה? מה, מה את עשית? אני? אתה לא מבין? מה, מה, אני בבטח? קניתי? מזכירה אותו. וואו, היא תקלה את הבן, היא תקלה את הבן, לא אמין, יום, היא שחתה. את יודעת מה? יש לי רעיון. מה את רעיון? בואי נקליט הודעה כיפית כזאת מגניבה שתפזר אותנו על הנושנוש. יאללה, אתה בא, בואי נקליט הודעה מגניבה. בואי, יאללה. אוקיי? זה קצת התפתית. שלום, הגעתם לביתם של? קוסקוס. שזה אני, זה בוש בוש. שזה את אני. בבקשה להשאיר הודעה, אחרי ה... שלום, הגעתם לביתם של קושקוש ובושבוש. בושבוש וקושקוש לא יכולים לענות כאן את זה לטלפון, תשאירו הודעה אחריה. לא מקשיב! אמני, זה הביא לך היה הרבה יותר מדליק, מקניק, מצחיק, כיפי והכי ענק. Let's go! Let's go! שלום. שלום. הגעתם למקום הנכון, לא בזמן הנכון. אנחנו באמצע סיפור אהבה. אז תשאירו הודעה לבוש בוש ולקוש קוש, ונחזור אליכם אחרי שנגמור. וואו! איזה סקסי זה? אז זה מישהו התקשר אלינו עכשיו? מה זה? אין, עומד, נעזר לנו במידה. זהו! יש לי רעיון מדהים, מגניב, מצחיק, את מתה! התקשרתם לבושבוש ולקושקוש ועכשיו תשאירו הודעה רק חכו שהציטוט יגיע ודברו ישב למזכירה שתי נזר ביניים, האחרונים, שירים, פלשושים, ומי יכול לבקש יותר, אל תהיו תמיים, אבל קודם כל, נעבור לפרשן הפוליטי שלנו, בבקשה. תסלח לי, מר שמיר, אנחנו שמחים לחזור אליך שוב. אפשר לשאול אותך שאלה? אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה, יכול להיות שאני גם יעדר לך. מה שלומך? על זה אני לא חייב לענות לך, אינני רוצה, אינני חפץ בך. לא יכולים להכריח אותי לעשות מה שאינני רוצה. אפילו אם ארצות הברית תלחץ עליי, אני לא יעדר לך. אני לא יכול לעשות משהו שבניגוד לרצוני. אם יש לך עוד שאלה, בבקשה, תשאל. האם אתה תומך בפינוי חברון? אני תומך בפינוי כל התושבים הערביים מחברון. תמיד תמכתי בזה, תמיד אתמוך בזה. אני לא יודע אם ניתן לעשות את זה. אם אפשר להעביר אותה למדינה אחרת, אני מאוד אשמח. לפלנטה אחרת, או לגלקסיה אחרת, או לגלינציה. כולנו נצא נזכרים מזה. עכשיו אני יכול לתת לך את הנוסח המעודכן של הסכם אוסלו. תודה לך. אל תשאלו למה, בזמן הפרסומות אני אבקש מכל אחד ללכת להביא כפית. באמת, לכו תביאו כפית, אנחנו נדבר על זה אחר כך, אתם יודעים מה. חבר'ה, אני לא צוחק. ועכשיו נעבור לפרסומות, אבל לא לפני שאנחנו גאים ומאושרים לארח את הזמר הטורקי, אוש גלדינז דונדורמה בן שווארמן בק. Arkadaş vay yalan şiş tamam türkü İsrail'in dizirim imam ayı şüştü. Bir zaman türkü düz alt piyano verme maşistirim. Bamim şavarmek. Bami la şiş tamam dünün kinirim şavarmen. Siz yiri mamam. Pütrezül izimleri siz imli. Girin şiva. Alam bunu işi. Bam yalberim. Sanki
עכשיו, כל מילה מיותרת, קבלו את אורי גלר. תודה רבה באמת לאורי גלר, הדהים אותי, השאיר לי פה הרבה דברים שאני אקח אותם הביתה, אולי נכופף לי את הקערה. ורבותיי ורבותיי, אני רוצה להכיר לכם גאון עם בעיה חברתית קטנה, אבל אין מה לעשות, האיש לא נורמלי, בואו נראה. רגע, רגע, סליחה, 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 לא נתנו לו ירד בקשה עם הדיסטור, אתה מכוירת את זאת? אני רוצה להסתפר. הצחקת את הדודה שלי. למה? ככה אני רוצה, אני רוצה שהצחקת את הדודה שלי, אני מח שחר, כן. אז איך מתקבלים? איך מתקבלים? אין לי מושג, אין לי מושג, אני לא יודע, עושים מה שרוצים, הכל פה זורם. אני למשל עושה מה שאני רוצה, זה מספרה שלי. למשל בא לי לעשות, תסבירי דבר כזה, אין לך להסביר דבר כזה, זה בשליטתי שלי. כן, בבקשה. ואיך היא מסתפרת אצלך? תקשיבי מורסה, קודם כל היא לא מסתפרת, היא מתעצבת. ודבר שני, את צריכה לקבוע תור, תור. אוקיי. אני שמעתי עליך דברים מאוד טובים. טובים, טובים, מצוינים. על אמא שלך שמה דברים טובים, עליי רק מצוינים. אינקרדיבל, הבנת? כן. כן, אני אעשה לך ככה קרחת, שאמא שלך לא תשכח איך את נראית. אל תגידי, אתה יודע לי על הצלבים ואני אגזח את בלעי. סליחה, היא אומרת לי, סליחה, בוקי, היא אומרת לי. תוציא שמישהו יוציא את הימן שלי, בבקשה. שמישהו יוציא את הימן שלי. את חרשת? את נחה? אז אפ על הרגליים. מה את חושבת? באה לך יושבת כאן לא עושה שום דבר, את לא קליינטית, את פרזיטית. אבל איפה היומן? בכיס, פוסטמה, איפה יכול להיות יומן? בכיס, בכיס. עכשיו תפתחי שאני לא אגע בזה, הידיים שלי עדינות. כן, 5 או 5, ראש הספיזיות, תרטפור. תביאי מחר ב3. מחר ב3, בסדר. כן, רק תקחי בחשבון שאני צריכה לחכות עד 7 לפני שאני בכלל יקיל לכיוון שלך. זה עדיף שאני אבוא ב7? עדיף שתמותי, אבל אם את כבר באה, תביאי מתי שאמרו לך, בסדר? ותפסיקי לאלתר ולחרבש לי את המוח. 3! זה 3! רגע! 1, 6, 3! לא, אבל סתם אני אחכה פה 4 שעות? מה, לא עדיף שאני אבוא כבר ב7? אני אבוא ב7. יש לי מישהי ב7, את מבינה? זה ההיגיון שלי. יש לי מישהי ב7. אבל אתה אמרת שב7 אתה תספר אותי. נו. אז מה, היא סתם תחכה? כן, דברתי, היא סתם תחכה. היא סתם תחכה. בואי רגע, בואי רגע. והיא מחכה סתם, והיא מחכה סתם, וגם... מה את מחכה פה? תצאי החוצה! נכנס לכאן! חתיכת פרזיטית, אינפנטילית! כולם מחכות סתם, גם את תחכי סתם, מה לעשות? אם לא נהיה לך, תרדי לשירותים, תקיעי על חשבוני ותצאי. לא, אבל באמת, לא עדיף שתזמין את כולם בזמן, וככה אף אחד לא יצטרך לחכות. לא רוצה, מה תעשי לי? מספרה שלי. אני יכול אפילו לראות בי ברגל, מה תעשי לי? טוב, אז נתראות מחר. רגע, לאן את ממהרת? לפני שאת באה אליי למספרה, תעברי את הספר שיעשה לך תסרוקת, שתבואי טיפה יותר נורמלית, כי ככה אני לא יכול לסבול אותך! אני לא מאמינה. מהרת! סליחה, ככה הוא תמיד? שתגלי לבד, תנו לה! איך אתם יכולות לסבול את זה? זה ממש דיקטטורה. תשארת! לא לגלות! לא לגלות. סליחה, סליחה. סליחה, היא אומרת לי, אלוהים, נתפסה עצמאות באיזה חופש גדול, סטינית על שומע. כן, בבקשה, מה מפריע לך? מה זה נראה לך כאן שאני רואה את זה? מחר ב3 תבואי להוריד את הבעגלה. אם אני לא הייתי יודעת שאתה מעצב מבריק. גאון, גאון, השיניים התותבות של סבתא שלך מבריקות, אני גאון! ג'יניאס! כן, בבקשה. הערות שלי כבר מתייבשות. אה, גם את החלטת לדבר, רק אם את לא חופש פעולה על הלשון שלך. מה זה מרד? הנה בבקשה! עכשיו לך לך! שימי את הפה שלך! מה זה? למה את שותקת לו? תסלח לי, גאון או לא גאון, אבל אתה מאוד חוצפן. ככה? תגידה אותי, אני חוצפן? תראה, תגידי שאני גם לא נורמלי! תרגי שנייה רק רגע! תרגי שנייה! תגידי רגע! עכשיו תשעה, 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 תשעה
טובה. עכשיו תפסיק לי, אני לא רוצה לראות אותה. אני לא נורמלי, מה אכפת לי, אני אומן, אומן. אוי, יש לי שערות משלי. אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני יכול להוריד לי קצת מכאן, ולקצץ לי קצת מפה. רק בוא נקבע לי תור, 100%. אוי, הנה בדיוק התפנה לי מקום מחר ב3. רק תיקח ברשבו שלי, צריך לחכות עד 7. אין לי בעיה, אני זורם עם הזמן, תעשה מה שאתה רוצה. 100%, ככה אני אהיה, בלי כוחים. אתה יודע מה? יכול להיות שאני אעשה לך הנחה גדולה. למה? כי אני אוהב אותי. גבירותיי רבותיי, חווה אלברשטיין על גג אדום. גג אדום יונה יושבת יונת האהבה הרוח מן הים נושבת קלה ושובבה בעוד שעה תשקוט הרוח תשען יונה בקן אזכור ידוע ובטוח כעת ליבי זקן על גג אדום יונה יושבת יונת האהבה הרוח מן הים נושבת קלה ושובבה בעוד שעה תשקוט הרוח, תשען יונה בקן, אזכור ידוע ובטוח, כעת ליבי זקן. כעת מה טוב לבכות בסתר על יום מן העבר, על כתובת יד בדף הספר ואף על לא דבר. על גג אדום יונה יושבת יונת האהבה הרוח מן הים נושבת קלה ושובבה בעוד שעה תשקוט הרוח תשען יונה בקן אזכור ידוע ובטוח כעת ליבי זקן יונת ליבי התור הגיע גם לך להירדם קבע הזוהר ברקיע הערב מתקדם יונת ליבי התור הגיע גם לך להירדם קבע הזוהר ברקיע הערב מתקדם על גג אדום יונה יושבת יונה ברוכה הבאה. עד עכשיו בסדר גמור. כן. בסדר גמור, כן. איך קוראים לתקליט החדש? אני אראה אותו בבקשה למצלמה. ואותה רואותיי, חווה אלברשטיין, יונת האהבה. יונת האהבה. יונת האהבה. ספרי לי, עדיין מתרגשים כשמוציאים תקליט? מאוד. אותו דבר? ודאי. זה כמו לפני... אתה מתרגש לפני כל תוכנית ביום שישי? אני לא אגיד לך. אני פשוט עובד פה מתענה. אני אגיד להם שראיתי אותך מאחורי הקלעים ואתה מתרגש. אני קצת מתרגש. כל תוכנית זה... וזה כל יום שישי. אז תקליט זה לא כל שבוע, אבל זה כל שנתיים, שלוש, וזה תמיד התרגשות. ודאי, זה תמיד התרגשות. משהו חדש, תינוק חדש. היה לך יום הולדת, נכון? לכל אחד יש יום הולדת. אז קודם כל מזל טוב, באמת מכל הלב. יש לנו הפתעה. גם לאורי גלר היה יום הולדת. חבר'ה, זה ממש תוכנית של ימי הולדת. הנה, קודם כל הבאנו לך עוגה. מזל טוב. אז זה בשביל...
מילה לכבוד יום ההולדת ולכבוד צאת התקליט החדש. אני יודע כמה תקליטים הוצאת עד עכשיו. אני מאחל לך המון המון הצלחה. וגבירותיי ורבותיי, חווה אלברשטיין, עונת אהבה כבר בחנויות, בקרוב יהיה מופע, אני מקווה, נכון? אני בפניקה כל הזמן, העוגה הזאת לא הולכת לפנים של מישהו. לא, חס וחלילה, היא הולכת לפנים שלי. זה תוכנית כזאת. לא, ממש לא. זה רק לי מורכב אצלי. עכשיו, הבטחנו להראות לכם מדי פעם קטעים מהמערכונים שאנחנו לא משדרים. אז אל תגידו שאנחנו לא עומדים בהבטחות שלנו, אל תגידו, שימו לב מה קורה לשחקנים שמאבדים שליטה. מיד אנחנו נקראים עוד אחד. סבא? כן, גמר. מה אתם עושים? אני שחוק, אני כבר לא חוזר. סבא? יש שאלה. אז הגג יתקשר, כן, ואמר שהוא לא יכול לבוא היום, אבל הוא יכול לבוא מחר. למה הוא לא יבוא היום? מה קרה לו? מה קרה? אני לא מבין, הוא אמר שיבוא, מה שעה עכשיו? איפה אתה גר? אבל קבענו היום. הוא לא יכול לבוא היום. די, אז מתי דיברת איתו? היום דיברתי איתו. אז איך ראיתי את זה? מתי ראית אותו? מתי דיברת איתו? מתי ראיתי אותו? מתי ראית אותו? כזה מבולבל סבא, כזה מבולבל, אפילו את הטקסט לא זוכר. מחר? למה הוא לא יכול לבוא היום? באיזה שעה? אבל אתה לא אומר את זה. אני אומר את זה. אתה לא אומר את זה, האיש המחור. אני אומר את זה כמו שצריך. זה שיודעתי זה רק מספיק. אבל בוא נעשה אחד להתחלה. כל הכבוד, סבאלה. יש. אני אצא ואני אחזור אותם, טוב? כן, יש. תדע לך שיש לי בולבול כזה גדול. כזה גדול. כזה גדול. יופי, סבא, יופי. למה הוא לא יכול לבוא היום ואחד? אבל לא היה צריך לבוא היום. זה אתה עושה לבוא בדף הראשון. כל משפט שאני אומר, הוא ישנו באח אחד מהשורות, אני לא יודע, אתה כתבת את זה. אני לא יכול לטעות בחיים, אני אומר, הוא לא יכול לבוא היום, זה גם קיים. הוא יבוא מחר, גם קיים. לפני שאנחנו נצא לפרסומות, אני חייב לסגור את הסיפור הזה של הפועל תל אביב, אורי גלר, הוא מהר. ואני נתבקשתי להשלים את זה, אני לא מבין. אז חבר'ה, אני מוריד את המשקפיים. בואו נתרכז בבית, במיוחד אוהדי הפועל תל אביב. חבר'ה, זה לא נגדכם בבני יהודה, זה פשוט לא נגדכם, זה בעדכם. עכשיו ככה, תתרכזו בבית, ותגידו, הפועל תל אביב מנצחת את בני יהודה, 2-1! לא, אני אשבע לכם, מה הוא הפיל את זה עליי עכשיו? תסתכלו לי כאן, לגומגמה של המצח, כאן, תסתכלו לי כאן, תגידו, כל אוהדי הפועל תל אביב, וכל מי שרוצה שהפועל תל אביב תנצח ותשתקם עם עמקי הג'ורה, אז תסתכלו לכאן ותגידו, הפועל תל אביב, בני יהודה, 2-1! יפסידו 6-0. זהו, אני גמרתי את החובה שלי. אחרי הפרסומות אנחנו נפגוש את שני העיראקים המקצוענים שלנו, נעים ועזרה, שחזרו מטיול בלתי יומן. נפגוש שוב את הפרשן הפוליטי שלנו, אבל לפני זה, ויש גלדינז דונדרנה בן שווארמן בק. יאללה ויסטרנה ילשים סדה İsmail, mein Sirene, mein Mirene.
שכל נפל. סוף סוף אנחנו בבית. איף איזה סבל. אך הווילי על המחתי מתו השכל לגרש לי מעקפת. אך הגב שלי. אך בלאכך בלאופוף ובלאופוף. תגיד לי, נעים, של מי היה הרעיון המטומטם הזה לנסוע לעיראק? שלך עזרא. באמת? כן, באמת. ואני איך בא לי רעיון כזה מפגר? אני אספר לך, שבוע שעבר ישבנו פה ושתינו תה, ואז פתאום אמרת, אך, איפה התה שהיינו שותים בעיראק? זה שאם אתה זורק שקית לכנרת, היא כולה נהיית שחורה. ואז פתאום קמת ואמרת, בוא ניסע לעיראק להביא תה אמיתי. מה, עכשיו? לא, מטומטם, מרמד עליך, זה מה שאמרתי בשחזור. הבנתי. הבנתי. איזה מזל שיצאנו בחיים מהטיול הזה. אוף, אתה זוכר את הלילה הראשון שלנו בעיראק? בוודאי שאני זוכר, זה היה סבל, סבל שלא סבלתי בחיים שלי. כן, זה היה באיזה עיר קטנה, סדאם סיטי. נכון. ברחוב סדאם חוסיין 8. נכון, זה היה במלון הילטון סדאם חוסיין. נכון, וקנינו חולצות ופיג'מות בסדאם טקסטיל. נכון, גם היינו בבית שימוש על שם מכרעות סדאם. נכון. תאמין לי, היה מלון נחמד וחדרניות מאוד יפות. גם להם קראו סבב. נכון. בטח. תדע לך שיכול היה להיות טיול מאוד יפה אם אתה לא היית טיפש בחמום מוח. אולי כתב. בשביל מה היית צריך ללכת מכות עם המשוגע הזה במלון? אולי כתפק, מה זה? אני ידעתי מי זה החודאי הזה? אתה ידעת, היה טיפש, אתה לא ראית... אני לא ידעתי שהוא הבן הערום של סדאם חוסיין. איך לא ראית? לא ראיתי, אומנם השפה דומה, הפנים דומה, לא ידעתי. אבל לא ראית שכולם משתחבים לו, מנשקים לו את הרגליים? מה חשבת, זה דן שילון עיראקי? לא, אני מה אמרתי, לא שקלק, אני לא ידעתי, אנחנו שיחקנו שש בש, אולי קוראים מה אותי, והתחוטפנו קצת. כמו כלבים ברחנו בגלל שאתה טיפש, וחמו מוח, ובסוף לא הבאנו את התה העיראקי האמיתי שבשביל זה הלכנו. איזה, אתה מתכוון על התה הזה שאם אתה זורק אותו לאוקיינוס האטלנטי, הוא נהיה ים השחור? נכון. דפוק, מה אתה חושב שאני מפגר? אולי קיבלתי שקית קטנה. אתה רואה? סדמתי. כל הכבוד, עזרא, בוא עכשיו מהר נשתה איזה כוס תה ביחד, תה עיראקי אמיתי, ככה נשתה אותו בגרון שלי. למה אני אבא לך ואני אמנסטי? מה, אתה משוגע? שאני אתן לך מהתה היקר שלי? מה, לא תביא לי אפילו כוס אחד? מיידית אני עונה לך לא. אתה זבל וקמצן ואני לא סובל אותך ואני הולך הביתה עכשיו ואני לא נוסע איתך לטיולים בעיראק יותר. אוטפק, אורמד, עליך, סבתא שחייל, בולה, נעים, קוואל, רועי בנוני! איך מפגר שבע וחצי מחר בית כנסת, הולך כרמלה! קהל באולפן, הייתם קהל על הכיפק, באמת, תודה רבה לכם. תודה רבה לקהל בבית. תודה מכל הלב לאורי גלר, לנעים ועזרא, לחווה אלברשטיין שעוד נשמע אותה עוד מעט. עוד מילה אחת מהפרשן הפוליטי שלנו, בבקשה. מר שמיר, אפשר שאלה אישית? אתה יכול לשאול מה שאתה רוצה. מה אתה עושה חוץ מפעילותך בקיוסק? נו, הרי זה ברור שבני יאיר היה טייס בחיל האוויר, והיום גם אני טייס על מזלט, ואני אלוף אירופה מבנג'י ממדרכות. מה דעתך על תפקודו של בנימין נתניהו כראש ממשלה? אתה מפתיע אותי בשאלה, יש לי תשובה בשבילך, תשובה עניינית. אני זוכר שהשואן הלך לנמלה, אמרה לה לאן את הולכת, היא אמרה, אני הולכת לכרם לביזיתים. אמרו לו, לא, זה הזברה יעשי, היא אמרה, מה פתאום, מה פיל אחרי על זה? אמר לו, לא נכון, הקוף שישנים את העבודה. הנמר הלך במדבר, שאל אותו, מדוע הזברה לבושה פיג'אמה? הוא אומר לו, אני לא יודע, כי דיולן זה לא טוב. משי וזברה לא הולך עם ג'רפה, ירבבו את הכל ביחד, יצא קנגרו, גם אני מעוניין. יש לי עכשיו את ההסכם המותקן של אבי ההסכם של הסדר הקבע. נשים לך חרדל עליו, צח. לילה טוב ושבת של חווה אלברשטיין בשיר אם בלילה. אם בלילה עולים הדברים אפלים, בבוקר יהיו השמיים כחולים והדשא יהיה ריחני וירוק כמו הושקע בכאב החודר העמוק ומחמם את פניי בין פנים אחרות הקמות על יומן
נחרצות וברורות, והיום לקראתה מצלצל וזוהר, ואולי רק אותי הבהיר מסנבר, ואופף עד אובדן נשימה, כי בהיר משקר כמו ראי ושקוף כמו אוויר, ומוחה סימנים ופורע כיפון ושיווי המשקל ומידת האיזון של בוקר נפלא במרות וקולות, ואני לדרכי ברגליים כושלות. בלילה עולים הדברים אפלים, בבוקר יהיו שמיים כחולים, והדשא יהיה ריחני וירוק כמו הושקע בכאב החודר העמוק. אסמן את פניי פנים אחרות, הקמות אל יומן נחרצות וברורות, והיום לקראתן מצלצל וזוהר, ואולי רק אותי הבהיר מסנבר, ועובד עוד אותן נשימה, כי בהיר משקר כמו ראי ושקוף כמו אוויר, ומוחה סימנים ופורע כיוון ושיווי המשקל ומידת האיזון של אפשר לעשות בטח יקליט, לא?